יש לזה חיבור לפיזיולוגיה שלנו, אוקיי? למה כשאנחנו מחוברות לאלמנט הנקבי שלנו, המערכת הנשית עובדת טוב יותר? אני רוצה שנעשה את וואו. הסגירה הזאת, ולכן גם בשם של הפודקאסט שלנו יש את העניין הזה של העדשה, שאנחנו מדברות, אנחנו יכולות לעוף לכל מיני מקומות, אבל אנחנו יודעות את הקשר הזה, ואני רוצה שכל הזמן ניקח את החוט של הבלון ונעגן אותו, נחבר אותו למה שמקורקע. נכון. מירבי, יואו, אני ממש שמחה לראות אותך. מיטו. אז הבוקר התפרסם פה ביבניאל בוואטסאפים ובטלגרם סיפור שמטלטל פה את כולם על פרוטקשן ששמו בכניסה לאחד מבתי העסק הוותיקים פה ביבניאל, אחד המרכזיים, שהבעלים שלו היא גם דמות מאוד מאוד מרכזית פה בקהילה, והיא מביאה הרבה הרבה טוב ויוזמת הרבה דברים, מאוד אהובה ומאוד אישה. היא אישה כזאת מהסוג האנדרוגינוסי, שמצד אחד היא מארגנת לנו מפגשי יצירה ומלמדת אותנו לסרוג ולעשות כל מיני מלאכות ואומנות, ומצד שני היא מנהלת עסק חקלאי של מכונות חקלאיות גדולות כאלה, וזה מאוד מאוד גברי, מאוד מאוד כאילו שיא הטסטוסטרון. כאילו זאת אישה שחיה ממש כאילו ביום יום בשני העולמות האלה, אני נפעמת ממנה מאוד. והבוקר, אז התפרסמה כבר כתבה כאילו בכאן 11, ואיזשהו ארגון שתומך בעסקים שפותחים עליהם פרוטקשן וזה, ואני מסתכלת בווידאוים ואני אומרת, וואי וואי, כמה טסטוסטרון. האישה הזאת עכשיו נכנסה למצב מיליטנטי. עוד שנייה, כאילו, כתבתי בקבוצה של נשים, בואו נעשה לה מעגל נשים, נסרוג לרובה, כאילו, נעשה משהו. הרגשתי שאני צריכה כאילו, אני הרגשתי כאילו מין אוברדוז של גבריות, ואני כאילו, כמובן זה שלי, זה לא שלה, היא בטח מסוגלת לאכול את זה בלי מלח, אבל פתאום הרגשתי, יואו, כאילו, עוד שנייה צומח לה איבר מין זכרי, כאילו, יואו, מה נדרש מהאישה הזאת עכשיו כדי לצלוח את המלחמה הזאת? ייפתחו עליה במלחמה, ולא משנה, וכאילו זה, וזה עוד יהיה מדהים, ויהיה פה אהבה, ואהבת לך כמוך וזה, כי הקהילות ביבניאל מאוד חזקות, אבל זה לוקח אותי לסיפור הזה, של נשים שהן מחוברות למהות הגברית שלהן יותר מאשר למהות הנשית שלהן, וקצת להתפלפל על זה, כי אני בתור מי שמלווה נשים עם אנדומטריוזיס, פוגשת את זה מלא. וזה חלק, מדהים. וזה חלק וזה חלק מהאימבלנס הזה, מהיציאה מאיזון הזאת שקורית לחלק מאיתנו בחיים, ושבסופו של דבר מביאות אותנו להיות נשים שמרוחקות מהנשיות, לזה יש מחיר. אז בא לי כזה שנפתח את זה, כי זה עלה לי בשבוע שעבר ממש, האמת זה כל הזמן עולה לי, אבל בשבוע שעבר זה עלה לי, והזכרתי לאיזה מישהי, שלא סתם לאנדומטריוזיס קראו תסמונת אשת הקריירה פעם. אז כן, שלוי, כן, כן. כן. רק אני רוצה להוסיף לתוך זה שאנחנו חיות בעידן שבו הנושא של מגדר הוא מאוד מאוד פלואידי, אוקיי? אוי, אז אנחנו כבר אפילו לא מדברות על גבריות ונשיות, אלא על מרכיב שהוא יותר קווי ומרכיב שהוא יותר עגול, כי בקלות אנחנו יכולות לפגוש היום גברים שמאוד מחוברים, שנולדו גברים, כן? שהם מחוברים מאוד לצד הנשי שלהם ולהפך, אבל אנחנו רוצות, אני מניחה, לדבר על זה ברמה של מה זה עושה למערכת הנשית כשאנחנו תודעה מאוד קווית, מאוד פורצת, מאוד... לי, לי כאישה יותר נוח להיות מונחת בגברי שלי. אז מה דעתך שבשלב הראשון נציג את המהויות הזכריות של כן, שתיהן? יאללה, אוקיי, אני אגיד לך, אני יכולה גם לנסות נעים להתחקות. מאוד, חני. אז קודם כל, מהות זכרית מאופיינת בקו, תנועה קווית, מוכוונות מטרה, חץ, חנית, כל הכלי נשק הכי כאילו ראשוניים זה קו. אני לא מדברת על המתחדשים, החדשניים שהם מאוד מאוד עגולים ויוצרים כל מיני שדות והרסניים של הרס. אני חושבת שהמהות, החיבור שלי למהות הזכרית שלי התחיל בגיל תיכון.
שבו הרגשתי הרבה יותר בנוח להיות חברה של בנים מאשר חברה של בנות. האמת היא שכבר כשהייתי ילדה אהבתי מאוד לטפס על עצים, ונורא רציתי לשחק כדורגל, ונורא רציתי שיהיה לי סקייטבורד, וכל מה שהבנים עשו ולא הסכימו לי. אז לא ידעתי שאני, כאילו, אז זה לא בא לידי ביטוי בכלל, בתיכון פתאום זה בא לידי ביטוי. אני מאוד מאוד טובה בטכני, יש לי ראש טכני היסטרי, יותר טוב מהרבה גברים שאני מכירה, ממש מגייבר. אני מאוד נהנית מזה גם, מאוד נהנית לנסר, לקדוח, להרכיב, לפתור בעיות, לתקן דברים בבית, זה. אני בלבוש שלי פחות מרגישה בנוח עם לבוש שהוא לבוש נשי סטריאוטיפי, שמלות, דברים צמודים, לא עושה לי טוב. נוח לי בג'ינס, נוח לי בג'ינס, ממש כאילו חוויה של קונפליקט גדול כשאני לובשת שמלה או חצאית, לרוב, לא תמיד. אה, זה מה שעולה לי, בטח יעלה לי תכף עוד. זה וואי, את הבייסיק. הזכרת לי נשכחות. נו, אימא שלי ממש רצתה שאני אלך עם חצאיות, והרגשתי עם זה כל כך לא נוח, שתמיד הייתי מגניבה מכנסיים מתחת. אשכרה. את יודעת שאני מכריחה את הבת שלי ללבוש מכנסיים מתחת לשמאלות וחצאיות. זה אבל, וואו, אבל זה שכחתי יושב, מזה, אני ממש לא אבל זה זוכרת יושב, את הדבר הזה. זה יושב אצלי הטראומה. ומתי כאילו, אצלי ההתרחקות מהנשים, או מתי כאילו זה הפך להיות, התחיל אצלי בגיל 5, אני לא רוצה להיות יותר מדי טריגרית, אז אני פשוט אגיד שקרה משהו, קרה משהו, ושמלה נהייתה סכנה. ו, וואו, ובבית שלנו, יש לי שני הורים מדהימים, תמיד אני מפחדת להגיד משהו שחלילה יצטער שאני מוציאה דיבה, אבל בית שיש בו דמות זכרית מאוד מאוד דומיננטית, מאוד מאוד ברורה, דמות נקבית שהיא גם מאוד סטריאוטיפי. אה, דמות רכה, דמות שהיא, יש לה, שמשלמת מחיר על הנשיות שלה, לא משנה באיזה פורמט, בין אם זה בבית, בין אם זה בעבודות שהיא עובדת, הטרדות מיניות וילדות השוקה ואיך התייחסו אליה במשפחה וכו' וכו'. אז גם זה נכנס. גם זה נכנס לסיפור הפנימי הבלתי מודע הזה. כן, ואז הגיע גיל ההתבגרות. אני לא רציתי, אני יודעת שאני נזכרתי בזה רק, לפעמים אני נזכרת בדברים רק בזכות זה שאני שומעת מטופלות מספרות לי עליהם, ואני אומרת, איזה קטע, גם אני הייתי כזאת. או שאני שומעת מטפלות מדברות על כל מיני, ואני אומרת, איזה קטע, גם אני הייתי כזאת. אני לא רציתי להיות בת. אני פחדתי שהווסת שלי תבוא, לא רציתי שהווסת תגיע, הגיע לי באיחור באמת, כאילו יחסית לאחרות. לא רציתי שיהיה לי ציצי, עד היום קיבלתי את מה שביקשתי, לא רציתי שיהיה לי ציצי. פחדתי נורא מהדבר הזה, ממש פחדתי. מדהים. כן, טוב, אז זהו, אני אציג את הגבר, תורך. את הצד הזכרי של מירב. אז נעים מאוד, אני מירב. אני בעלת תואר במתמטיקה ומדעי המחשב. אוי, גם לי יש תואר במדעים, נכון. נכון. אבל שלך יותר זכרי משלי, שלך יותר גדול משלי. למה? אני גם זוכרת שכל מדע? הזמן חשבתי שאני אעסוק בתחום המחקר. כאילו זה החלק שלך שמאוד מתחבר למשהו שהייתה לי תשוקה אליו, ועדיין יש לי תשוקה אליו. אז, אז אמרנו שעם תואר במתמטיקה ומדעי המחשב, ואוהבת לעשות עבודות יד מסיביות, אבא שלי הוא מסגר, יש לי ציוד מטורף של כל יואו, הכלים הכי איזה כיף כבדים לך. לעשות עבודות, ואני עפה על כל הציוד הזה, ועושה מלא דברים. אה, אני זוכרת שהיה איזשהו, אחרי אני כרגע קופצת בזמן, כשהעיסוק שלי הוא כבר מאוד מאוד נשי, והיה איזשהו מפגש שבו נתבקשנו, בסדנה כזאת, נתבקשנו לפגוש את הצד הזכרי שבנו. ואני כזה, מה? צד זכרי? אין בי צד זכרי, כאילו, אני אישה. יואו, יואו. ואז בתוך התרגיל אמר כזה הצד אמרתי, הזכרי. אופסי, יש לי צד זכרי, ואפילו אחד שווה כזה. מאוד טכנולוגי, מאוד הישגי, הוא קיים שם. אז כן, אז אני מכירה בצד הזכרי שלי, ואפילו אוהבת אותו מאוד. וכן, אז עכשיו כאילו אני חושבת שאחרי שהצגנו, את רוצה להוסיף על
כן, על יש לי עוד משהו, לא, הלימודים שלה. כן. יש לי משהו שעלה לי, שבאמת, כאילו, הזכרי גם מתאפיין באנליטיות, בניתוח נתונים, בעיסוק עם השכל מאוד, ולא דיברנו על מה זה נשי. אמ, אז תכף, כאילו, את יודעת שזה בכלל, כאילו, כאילו, לפני כמה, את יודעת שרק זה רק נחשפתי, כאילו ניסיתי לחשוב, אוקיי, אם זה זכרי, אז מה זה נשי? לא הצלחתי בכלל, כאילו, למצוא הקבלה, כאילו, הופכית למה זה כבר יכול להיות נשי? זה זכרי, אוקיי, זה כל מה שאני יודעת, זה כל מה שאני מכירה, כאילו, מה, יש כאילו, יש פה גם, כאילו, משהו אחר? נשי. בצ'יקונג, אני למדתי צ'יקונג רפואי, זה כל כך מדהים, מה שצ'יקונג מביא, הצ'יקונג מביא ממש עבודה עם שני החלקים האלה, שממש מביאה אותך לוויסות ולאיזון ולזיהוי החלקים האלה בתוכך וממש למפגש כזה, כזה. אז מהג'יקונג ממש למדתי את זה על הגוף שלי, שהנקביעו, אם זכרי זה קו, הנקביעו עיגול. עגול. עיגול. מה זה עיגול? אז האסוציאציה הראשונה שעולה זה בטן של רחם, ברור. אבל מה זה בטן של רחם? מה בטן של רחם עושה? בטן של רחם היא שוהה, היא מבשילה, היא מכילה, היא מלאת רגש, היא מיכל, כן? כל האיכויות האלה. היא אונה ימינית, היא יותר יצירתית, היא יותר אומנותית, היא יותר רגשית, היא יותר איטית. היא יותר סבוכה, היא לא מנקודה א' לנקודה ב' עוברת רכבת, זה יותר כמו צלחת ספגטי, שמכל מיני כיוונים עוברות כל מיני רכבות לכל מיני כיוונים. זה ממש עולם אחר לגמרי, סיפור אחר, פלנטה אחרת, באמת באמת, והאיכות הזאת היא גם קיימת בתוכנו. כן. והאיכות הזאת היא יכולה להיות מאוד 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 עוצמתית. כאילו בעצם אני מרגישה היום שדווקא נגיד, אני אדבר על עצמי, אני לא אכליל, חס ושלום. דווקא בגלל שהמקום הזה כל כך גדול, כל כך רגיש, כל כך מסוגל להכיל וכל כך לא יודע איך לאבד את המציאות, עם כל הרגש הזה והעוצמות שזה מביא, אז הוא עובר לבונקר. עובר לבונקר, יותר קל, הפשטות הזאת של הקווי והזה, וזה הרבה יותר קשה להכיל. אמ, אז כשאני הצטרכתי לפגוש את הדבר הזה, הרחם שלי זעקה אנדומטריוזיס, מתי זה התפרץ אצלי? למה התפרצה לי אנדומטריוזיס? דווקא בשיא הקריירה שלי בגרמניה, בשיא הריחוק שלי מעצמי. אבל איפה אני מביאה את עצמי לחיים? איפה אני פה בכל הסיפור הזה? זה לא משהו שמגדלים אותנו עליו, מגדלים אותנו על משהו אחר לחלוטין, או גיל. בהכללה אני אומרת, אולי יש איזה כמה יחידות סגולה שזכו לגדול אחרת. ופתאום, כשיצאתי לעצמאות, פתאום כאילו אני אדונית לעצמי. אני פתאום הרגשתי תחושת שחרור מטורפת. יכולה לפגוש מי אני בכלל. אז מקומות העבודה שלי היו ממש זרזים להתפרצות אצלי של האנדומטריוזיס, שהווסת הלכה והחמירה עם השנים. ההתקף, כאילו, ההתקף הראשון שזכור לי, שבכלל לא ידעתי שהוא התקף, קרה בדרך שעבדתי בסטארט-אפ, אחת העבודות. ממש כאילו על המדרגות נפלתי ולקחו אותי למיון. אה, מקום עבודה אחר, אה, התמוטטות עצבים, ומקום העבודה האחרון שבו הייתי שכירה, אז התפוצצה לי האנדומטריומה בבטן וגיליתי אנדו. אנדומטריוזיס נקראה פעם תסמונת אשת הקריירה. עכשיו אני אומרת, מה קרה פה? מה זה קריירה? מה זה להיות עכשיו מנהלת פרויקטים בחברה? להיות מנהלת פרויקטים בחברה, כמו שאני הייתי, יש מטרה, ממש הישגית, יש KPI, יש מטרות ויש איך אני יודעת שהמטרות הושגו, וממש מאוד מאוד אנליטי, מאוד מוכוון מטרה. אה, היה שם גם מקום לנשי שבי, מן הסתם האינטואיציה, לא, מאוד השתמשתי באינטואיציה, אבל בכלל לא הבנתי את הכלי הזה. לא ידעתי בכלל איך לעבוד איתו. זה בערך הדבר היחיד שהציל אותי. אה, כן היה רגש לחוש את הלקוח, יכולתי לחוש, לפניי היה מנהל של פרויקט, הפרויקט כמעט קרס, ואני נכנסתי והפרויקט נסק, יכולתי לחוש את הצרכים של הלקוח שלי, של הלקוח של החברה, יותר נכון, בצורה אחרת, הרבה יותר טובה, רב מערכתית, עבדתי מול כמה מחלקות, אבל בכל זאת פרצה האנדו, בכל זאת. אז אני למדתי בדרך הזאת את הריחוק, את מחיר הריחוק שלי מעצמי, ונאלצתי לפגוש דרך הווסת, דרך מפגש מחודש עם וסת, נאלצתי פתאום לעקוב אחרי הווסת. כי פתאום, את יודעת, אני יוצאת למסע ריפוי,
גם מסע הריפוי שלי, אגב, היה זכרי לגמרי, כאילו, יצאתי למחקר, יצאתי למחקר מדהים. להציל את עצמי מהצרה, אבל פה זה היה לטובתי. כאן האיכות הזכרית הזאת שימשה אותי כמו שהיא צריכה לשמש אותי. כן? כי היא הפגישה אותי עם מטפלות שלימדו אותי להקשיב לגוף, להסתכל על הווסת. פעם ראשונה שאלו אותי מה זאת, איך הווסת שלי נראית, מי בכלל, מה זאת וסת, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת, מה הצבע של אדם הוא אדום, מה הדם שלך לא אדום? איזה אדום? אולי הוא חום, אולי הוא זה, יש קרישים, אין קרישים, כאב, לא כאב, כאילו פתאום התחלתי להכיל את עצמי. למדתי להיות המיכל של עצמי. וזו הייתה הפריצת הדרך הגדולה שלי להכיר את האיכויות הנקביות שבתוכי. שלמדתי להתחיל להכיל אותי, אז פתאום זה כמו בלון כזה, פתאום יכולתי לחוש בצורה הרבה יותר ברורה מה זה איכות נשית, ואיך לא היה לי את זה כל השנים. ומה קורה לי כשאני שם? קורה ריפוי, קורה איזון, קורה ויסות. ואז הצד הזכרי מתעורר ומשתלט על כל תהליך הריפוי, ואז אני שוב פעם בכאבים, ואני שוב פעם בריחוק, ואז אני קולטת, הופה, אז אני שוב בהקשבה, ואז אני שוב באינטואיציה. כאילו זה היה ממש ריקוד כזה. כן, כן, זהו. אז אני לא מדהים. בטוחה שהצלחתי להבהיר מה זה נקבי, אז אולי תורך יעשה את העבודה יותר טוב. אוקיי, אז אני גדלתי עם ראש מאוד ריאלי ובסביבה מאוד כזאת ריאלית, והחיבור שלי לנשיות אה, נבע מתוך העיסוק שלי בתהליך שעברתי לקראת הלידה השנייה. כי הלידה הראשונה חשבתי שאני אעשה אותה כמו שצריך, כאילו של הבת הבכורה שלי, והסתיימה בקיסרי, ולקראת הלידה השנייה עשיתי איזשהו תהליך אחר, וזה פתח כיוון אחר, ואני זוכרת אחר כך, הייתה קבוצה שנקראה, עד היום היא קיימת, אבל פורום כזה של אומנות הלידה, והייתי כותבת שם דברים, מתוך ההבנה שלי של התהליך שעברתי בלידה, והיו מחמיא, נשים היו מחמיאות לי על משהו, על הרכות שלי, על הצד הנשי, ואני מתכנתת מחשבים כזה. לא הבנתי למה הן מדברות ככה בכלל, לא הבנתי למה זה הפידבק שאני מקבלת בכלל. ואז התחלתי לשאול שאלות ולהסתכל על זה. אז העיסוק בווסת, אני חושבת שהוא פתח אצלי עולם, כי אני רואה בווסת מין כמו סנסור כזה, וזה ככה מעביר אותנו באמת לשלב הבא, שזה מין סנסור כזה שהוא מגיב מצוין להתנהלות שלפי האלמנט הנקבי, והוא מגיב הרבה הרבה פחות טוב לאלמנט הזכרי. כאילו מדהים. שאנחנו בתדר זכרי, המערכת הזאת תעבוד פחות טוב. לא פעם ולא פעמיים פנו אליי אימהות של בנות שהתגייסו, ופתאום הווסת נעלמה, ושאלו אותי יואו. מה דעתך או למה זה קרה, והקשר הוא ברור, כי כשיש המון סטרס, שיש אה, חיבור חזק לאלמנט הזכרי, אז אנחנו נראה גם שיבושים בווסת. אוקיי? אז זה הסנסור שלנו. אבל אני רוצה ככה כבר בנקודה הזאת לשים מעל השיח בינינו, שזה לא שאנחנו אומרות נשי, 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 האלמנט הנשי, זה מה שצריך. לא, כאילו, בכלל לא. האיזון, האיזון. אנחנו איזון, מדברות על איזון, האיזון ממש. וההכרה במשמעות של זה. ופה גם נכנס עוד עניין שהרבה פעמים נשים שרוצות ללמוד על הווסת שלהן, באות מתוך המקום הזכרי, ורוצות את הכלי שהן תוכלנה לעבוד איתו, אוקיי? כן, מאוד אז אני תועלתני, רוצה מאוד להזמין אותן תכליתי. לעשות את הסיבוב הזה, כדי שתוכלנה לדבר בשפה עם הגוף שלהן, תוכלנה לדבר בשפה שהיא מתוך האלמנט הנקבי, כי זה מה שיעשה באמת את העבודה העמוקה. כן. עכשיו, את צודק? מעלה לי, רגע, לפני, כאילו בא לי, כאילו אנחנו נצטרך לספר גם איך האלמנטים האלה באים לעזור לנו כשהם מאוזנים. אבל אני רגע רוצה כאילו להגיד שאני יודעת אנדומטריוזיס, אז אנדומטריוזיס, אני נציגת כן, אני נציגת האנדו. אה, אז אני רואה הרבה דברים שחוזרים על עצמם תמיד בסיפורי החיים של המתמודדות שאני מלווה. אני הרבה רואה את העניין הזה את אמרת כל כך יפה בצורה כל כך רהוטה שכשאנחנו מתנהלות מתוך
האנרגיה הזכרית הזאת, הווסת שלנו לא כל כך אוהבת את זה, זה ממש, אני יכולה לראות את הנשים האלה ש, שרק אחרי שהם קיבלו אבחון של אנדומטריוזיס, פתאום התחיל הכאב, אבל עד אז הבטן הייתה מלאה מוקדים, מלאה הידבקויות, מלאה זה, אבל לא הרגישו שום דבר, עד כדי כך היה ריחוק מהחלק הזה בגוף, מהאגן, מההבאה שלי לעולם, מהאיבר שמייצג את ההבאה שלי לעולם. ואני רואה הרבה סיפורים שחוזרים על עצמם, על ריחוק מנשיות, שהם באמת כצבעי הקשת. יכולים להיות המון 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 גורמים, והמון המון דרכים ומופעים לאישה שהתרחקה מהנשיות שלה. היא גם יכולה להיות בוסית נורא סקסית, חטובה, לובשת מיני וסטילטו, באה למשרד ומתנהלת ביד רמה, ואני לא בטוחה שהיא באמת מאוד מחוברת לנשיות שלה, זה בכלל לא חייב להיות העניין. מה זו נשיות? מה זה חיבור לאלמנט הנשי? בואי שנייה נהגה בזה. אני אוקיי. לא מתיימרת להיות המומחית לזה בכלל. אני עוד בחיפושים אחרי זה. אני עוד חוקרת את זה. כל פעם מחדש אני מגלה משהו חדש. הנשיות שבי, אם נדבר רגע על האיברים הם הסמלים של הנשיות. יש לנו רחם, שחלות, ברכת הרבייה, נשיפות, נרתיק וכו', ויש לנו שדיים. אלה איברים שמתכתבים עם הבאה לעולם. אגב, גם בזכרי, כן? זה רק עניין של אופן ההבאה לעולם. של ההבאה של עצמי לעולם. יש לנו את השחלה, שמחזיקה את הפוטנציאל הרבייתי שלנו עם כל הביציות, אבל גם מחזיקה את פוטנציאל ההגשמה שלי. לכאורה, הדבר הזה שגלום בי ושיכול לצאת לעולם בתיאוריה. יש את החצוצרה, שזה הערוץ, ערוץ ההובלה של מהכוח אל הפועל. ויש את הרחם, שזה ההגשמה בפיזיולוגי, שם באמת העתיד נוצר. ובסימבולי, האיבר שכאילו, כשאני בהגשמה של עצמי, מחוברת ל-whatever, העשייה שלי היא עשייה מתוכי, שמהדהדת לי את מי שאני בעולם, אין שם איזה קונפליקט או איזה, איזה עיכוב, אז הרחם היא זאת הרחם מאוד מאוד שמחה. הרחם, וגם להבדיל, כאילו גם אצל זכרים, גם אצל גברים, זה בדיוק אותם איברים, היא בדיוק אותו פוטנציאל, אבל אופן האהבה הוא אחר. אצל גברים זה אשכרה ממש קו וממש שיגור, ואצל נשים זה ממש הבשלה ויציאה החוצה. יש גם אלמנט של רחם, כאילו מה עוד רחם מייצגת עבורי בעניין הזה? זה גם אלמנט של היחס בין הנתינה לקבלה. זאת אומרת, אם מקודם דיברנו על העולם הזה של ההגשמה שלי, של ההבאה שלי לעולם, אז עכשיו אני גם איך אני באינטראקציה עם העולם. הרחם היא איבר שמקבל, והיא איבר שנותן. נכון? להבדיל, האיבר הזכרי הוא איבר שנותן, הוא לא מקבל כלום. אולי יכול לקבל מנדבושקס, אבל הוא לא נותן, הוא לא מקבל כלום, הוא נותן. הרחם היא במהות שלה מקבלת ונותנת, כדי שמה שקורה בתוך הרחם יושפע לטובה. אז כשיש לנו עניינים של נתינה וקבלה שהם מאוזנים ומבוסתים, אז בדרך כלל גם הרחם תבטא בפיזיולוגי שמחה ותותים וקצפת, לא תמיד, אבל אני מכלילה. וכשאנחנו בהפרה שם של האינטראקציה הזאת שלי עם הסביבה, שאני בנתינת יתר ואפס קבלה, או בקבלה, האמת שאני לא מכירה את המודל הזה, אם את מכירה אני אשמח להכיר, אבל אני סקרנית לדעת מה קורה אם אישה היא מאוד כזה מהסוג תנו לי, תנו לי, תנו לי, ומשומרת לעצמי, לא נותנת כלום החוצה. מעניין אותי ממש לדעת איך נראית הרחם שלה. לא יודעת, אני רואה בעיקר את הנשים ההפוכות של המודל השני, של הנתינה האינסופית וכמעט אפס קבלה. אז גם שם הרחם לא טוב לה עם האפס קבלה הזה. זה צמצום. אז זאת עוד איכות נקבית שאני באה כאילו לשים, העניין שלה להביא את עצמי לעולם, מתוכי, בקשב, בהכלה שלי את עצמי, רק כשאני, לא אמרתי את זה קודם, אבל כשאני מכילה את עצמי, אני יכולה להביא את עצמי לעולם כפי שאני, זה הרחם, להבדיל מגבר שיגור, והוויסות של הנתינה שלי לאחר מול הקבלה שלי מן האחר, זאת אומרת, אני צריכה לתת, אבל אני צריכה לתת לא כדי לקבל, אני צריכה לתת כדי להשפיע, זה מה שרחם עושה. רחם נותנת כדי שהוא בר ישגשג לטובתו של מישהו אחר, ולקבל, איך אמרנו, לתת על מנת להשפיע, לקבל על מנת להשפיע. זאת אומרת, לא רק לקבל לעצמי וזהו.
הרחם לא מקבלת סתם בשביל הכיף, הרחם מקבלת כדי שיקרה איזה קסם. חפרתי ממש, ואני גם, שוב, אני לא בטוחה שהייתי מאוד ברורה, אבל לך יש את הדרך היותר רהוטה שלך לזה, אז בואי תעשירי את מה שאמרתי עכשיו. האמת היא שאני נהנית להקשיב לך, ואת דיברת חמודה. באמת על האלמנט הזכרי והנקבי, והבאת את זה דרך האיברים עצמם. אה, ושאלת אותי גם על הקבלה, קבלה, קבלה, אם אני מכירה נשים כאלה, ופתאום חשבתי על המקום הזה, שהוא שאת תיארת אותו כקבלה, קבלה, אז נגיד בגישה של 12 הצעדים, אה, מתייחסים לזה כאל משהו שקשור לריכוז עצמי. אז פתאום חשבתי על ההבדל בין קבלה ללקיחה. כן. ללקחנות, לקבלה. אז פתאום עלה לי כזה שקבלה זה ההסכמה לקבל. זה אהה, הסכמה להיות בעולם הזה במקום שזה לתת לדברים לבוא אלינו. כן. אוקיי? לקיחה זה לראות את הדבר שאנחנו רוצות ופשוט למשוך אותו אלינו. כן, נכון. וקבלה זה לאפשר את המקום הפנימי, אולי בחיבור לחלק האלוהי, שמאפשר את הפתיחה הזאת, להסכים שאנחנו לא לבד פה בעולם, ואנחנו בזרימה כזאת של קבלה ונתינה, וברגע שהמקום הזה פתוח, הדברים יכולים לבוא אלינו. כן, אני כמו מסכימה אולי איתך, נכון. הקבלה של הביצית, שהיא יכולה לקבל את הזרע לתוכה. כן, את יודעת, טוב, אני לא יודעת להגיד על זה כלום, ופתאום עולה לי כאילו נשים נרקיסיסטיות, אני הייתי רוצה לדעת מה קורה להן ברחם. ממש הייתי כן. סקרנית. ברחם, בשחלות, בחצוצרות. יש את מי בסדר, לשאול. באמת? את מי? כן, יש נשים שמומחיות לנושא הזה של נרקסיזם, אז אפשר... כן, בסדר, אבל כאילו אני תוהה אם זה יורד עד לרמה של כאילו לראות אנלוגיה גופנית, לראות אם יש איזה ביטוי גופני אני מניחה בסיפור שכן. הזה. כן, מעניין אותי ממש. אז בואי כן. רגע נדבר על איכות זכרית. אז איכות זכרית זו כאילו רגע, מין רגע, אני עוד רוצה אה, להתייחס לאיכות הנקבית. את צודקת, אני מצטערת. צודקת, סליחה. הנה, אוקיי. זה הזכרי שלי, את מוכוון מתנה, מטרה, מוכוון מתנה. כן, כן, אז מקודם עשינו הצגה של עצמנו על הצד הזכרי שבנו, ואמרתי על הדרך שאני עברתי לגילוי של הצד הנקבי, אז עכשיו אם אני אדבר על הצד הנקבי, אני חושבת שהוא היה שם גם לפני זה, אבל כשהוא היה שם לפני זה לא הכרתי בערך שלו. זאת אומרת שכשהייתי מחוברת לאינטואיציה שלי, לא, זה היה כל כך עדין ושברירי בעיניי, שלא חשפתי את זה החוצה והרגשתי שזה הצד הווירדי שלי, אוקיי? אז כשעשיתי את התהליך של חיבור לנשיות, דרך מה שסיפרתי עם הלידה השנייה, פגשתי את המקום הזה. המקום הזה הוא מקום של הקשבה, הוא מקום של רכות, הוא מקום של הכלה, הוא מקום של כל מה, זה, זה, זה קיצור דרך להגיד אימהות, אבל כל מה שנחווה לך כאימהי, אכפתיות הזאת, ההזנה, אמ, אני מאוד התחברתי למה שאמרת על איטיות, שלפעמים זה נראה כאילו זה חיסרון, אבל פה יש לזה את האפשרות של שהייה והקשבה. בכללי אפשר לראות את זה באופן מאוד סכמטי, כמו מעשייה, doing, להוויה, being. כן. וכשאנחנו נמצאות במקום של ההוויה, יש תהליכים שיכולים להבשיל, יש תהליכים שצריכים את הזמן שלהם ואת ההתבוננות כדי שהם יוכלו לנבוט. ממש כמו זרע שכשהוא בתוך האדמה, אם אנחנו בקטע התכלסי, נו, מה קורה פה? לא קורה פה כלום. אבל לדעת להשקות, לדעת להתבונן, לדעת להיות שם, לדעת להחזיק אמונה, אלה חלקים שהם מחוברים בעיניי לצד הנקבי. לשים לב לנשימה, לעומק של הנשימה. יש שם משהו של המון נוכחות בהווה. ככה אני רואה. נכון, נכון שאת מדמיינת גבר שמחובר לנשיות שלו, זה גבר שיודע להקשיב, נכון? כן. זה גבר שגם יודע לדבר על רגש ולא מפחד ממנו, נכון? כן. אמ, אז התכונות הזכריות, התכונות הזכריות, נגיד בצ'יקונג, אני זוכרת איך כאילו בתרגיל, אה, תרגיל האדמה, אוי, איזה תרגיל זה.
כל עולם הצ'יקונג יכול להיכנס בתוך תרגיל אחד של יסוד האדמה. אז זה מתחיל ביאנג. יאנג זה הזקוף, זה הזכרי, זה הקווי, זה המחזיק, זה כאילו, זה תנוחה של החזקה. ממש כאילו כשאני עושה את החלק הזה בתרגיל, אני מרגישה איך כל העולם יושב לי על הכתפיים, ובסבבה, כאילו אני מסוגלת להחזיק את כל העולם על הכתפיים, אני לא ככה. אני כן. ממש בהחזקה. הילדים עליי, הבית עליי, העבודה עליי, הכל עליי, ואני עומדת בזה. זה הזכרי, זה היכולות האלה של ההישרדות, זה היכולות, כאילו, אני רגע רוצה לסיים את המשפט על התנועה, ואז כאילו כשיש את הפעימה, צ'יקונג זה בפעימות, אז זה הופך להיות עגול, אני מיד הופכת להיות רחם. אז, אז זה ההחזקה. זה היכולת שלי להיות אימא שזוכרת את כל הצרכים שלה, לא, אולי זה נשי האמת היא. איזה נשי האמת היא. כתבתי לי נכון, פעם, אמרת למעבר מהזכרי לנקבי. אז נכון. אמרת מתעגלת, נכון. ואז, זה היכולת להגיב במצבי חירום במיידי, למשל, ולא להיות בזה. כל דבר שהוא תגובתי, שהוא תכליתי, שהוא משימתי, אה, להרים עכשיו את ארוחת פסח, פרויקטים, לא יודעת מה, מצריך יכולת החזקה ועמידה, מצריך כזה, כאילו את היכולת נשיאה, יכולת עמידה, זה מה שעולה לי. אה, בזכרי. בזכרי. כן, עולים לי גם דברים שהם קצת אחרים, עולים לי גם דברים שהם הגנתיים. זאת אומרת, הגנתיים עבורי. זאת אומרת, אם להיות יותר מדי ברגש זה סכנה עבורי, אז להיות באי רגש זה זכרי עבורי. זה כאילו, כן, להחליק הצידה, להגיד יעבור, יהיה בסדר, לא להכיל את זה ולשהות בזה ולצלול לזה, אלא כאילו לדפדף את זה, הדפדוף כאילו של המציאות, להמשיך הלאה no matter what. יכולות של שרידה, יכולות של הישרדות בתכלס, כאילו בייסיק הישרדותי, זה מה שעולה לי כיכולת גברית, זה מה שמחובר לי ב- בפרוטוקול. מה עולה אוקיי, לך? אמ, כאילו, אני נזכרת אני מזכירה שאנחנו עבור מה אנחנו צריכות את זה, כאילו, מה האיכות הזאת היא באה להביא לנו לחיים. כן. אני מנסה לחשוב מצד האישה שמאזינה לנו כרגע, שיכול להיות שהיא מתנהלת בעולם עם הצד הזכרי, כי היא מרגישה שהוא זה שמזיז עניינים. והוא מתכתב נכון יותר עם מה שהיא חווה בסביבה שלה, כן? אפשר לסמוך עלייך, את אחראית, את יכולה להזיז עניינים וכן הלאה. ואני נזכרת ברינת שרצר, שהיא עשתה הרצאת TED על העניין הזה ועוסקת בתחום הזה, שהיא הבינה דרך עצמה, ותכף אני אזכיר גם עוד מישהי שעשתה עבודה מעניינת, היא הבינה דרך עצמה שבעצם כשמחוברת לצד הזכרי שלה, היא מפספסת חלקים מהקיום שלה, והיא יצאה למסע עם זה. אפשר באמת לפגוש את ההרצאה שלה בטד, ובסופו של דבר מה שהיא מדברת עליו היום, זה שחיים הם תוצר של זכרי פלוס נקבי, של נכון, גרעון פלוס ביצית. וכשאנחנו נכון, מתקיימות בעולם הזה רק עם מהות אחת, נגיד הזכרית, שהיא באמת בתרבות הפטריארכלית יותר, אה, יותר דומיננטית, נוכחת, כן, אז אנחנו מפספסות משהו באיזון הזה. אבל השאלה שבאמת נשאלת זה איך אני היום, כמתנהלת בחיים שלי, אני לא הולכת לוותר על המשימות שלי ועל הדברים שאני עושה, איך אני שוזרת בתוכם את האלמנט הנשי ומאפשרת לו להתקיים באופן שבו אני חיה. למה אני ארצה לעשות את זה? כי אני מבינה שהאיזון הזה יכול להוסיף לי ערך, ואני סקרנית לפגוש את האלמנט הזה. יכול להיות שזו בכלל מישהי שבאמת מתמודדת נגיד עם אנדומטריוזיס או עם קושי אחר בווסת, ומבינה שיש טעם בלשזור את האלמנט הנשי. השאלה איך אנחנו עושות את זה. אם החיים באמת כל כך תובעניים ויש בהם כל כך הרבה דברים,
איך אני יכולה להוסיף את עולה לי גם עוד משהו, עולה לי גם את ההפך, למרות שאני, באמת אני פחות פוגשת נשים כאלה, אבל עולה לי פתאום מה קורה עם אישה שחסר בה הרכיב הזכרי. אני מדמיינת אישה שהיא נניח מאוד מאוד תלותית בבעל שלה, מאוד מפחדת להיות לבד בפני, איך אומרים, בעיני, איך אומרים את זה? בפני עצמה? מפחדת לגלות את עמוד בזכות השדרה עצמה. שלה, בזכות עצמה, זאת המילה, תודה. אה, גם איך בעצם מגלים את הצד שחסר. אני חושבת שהשאלה היא, שהדיוק יהיה לחפש מה מסוכן לי. מה יקרה אם אני אהיה מחוברת לנשיות שלי? אם, יודעת, אולי זה לא נכון לגבי כולם, כאילו, זה כנראה מאוד מכלילני, אבל יש סיבה למה למה אישה מתרחקת מהנשיות שלה. כי היא גדלה בבית עם אחים ורצו שהיא תיוולד בן והיא נולדה בת, כי עברה חלילה תקיפה והנשיות שלה או הנקביות שלה נוצלה לרעה, כי היא ראתה מודל נשי בבית שהיה מקופח והיא אמרה אני בחיים לא אהיה כמו אימא, כי לא יודעת מה, כל מיני מכות וחולאים של החיים שיכולים לקרות, שבעצם משדרים לי כילדה קטנה מסוכן להיות אישה. בואי תהיי גבר, או בואי תתחברי לאיכויות הגבריות שלך, יש יותר סיכוי שתשרדי את המציאות הזאת. כאילו, ככה אני כן. מבינה את השיפט הזה, נכון. למהות אז הזאת. אם אישה היא באמת נמצאת במקום הזה, שבעצם מרמת ההישרדות היא בחרה בדומיננטיות זכרית, אז השינוי הוא שיקרה, יקרה מתוך תהליך, והתהליך כולל את העניין הזה קודם כל של הכרה. נכון, הכרה בדיוק. בזה שאני מתנהלת מתוך האלמנט ממש, הזכרי, ממש, ולראות ממש. את הסיבות, לא להגיד, אוקיי, אני מבטלת את זה ואני בוחרת בכלל לא. בדרך אחרת, לא. אני מכירה בזה שזה הדפוס שלי, ואני מכירה בסיבות, בנסיבות של החיים שהביאו למצב הזה. נכון, ומהנקודה הזאת אני יכולה להתחיל לעשות שינוי. למה שינוי יכול להיות אפשרי? כי בנקודה שבה בחרתי, או מי שעשתה את זה, בחרה בהתנהלות הישרדותית מתוך האלמנט הזכרי, היא הייתה נקודה בזמן אחרת, והיום את בנקודה אחרת. ויכול להיות שבנקודה שבה את נמצאת היום, נכון, עושר הכלים הוא רחב יותר, נכון, וגם בשביל ההישרדות שלך, יכול להיות שאת יכולה לשלב גם אה, בדיוק. אלמנטים שהם נשיים. ממש, ממש. ולפעמים בנקודה הזאת, כדי לעשות את השיפט הזה, יש צורך בליווי חיצוני. נכון. אני אוקיי? מסכימה. לא למהר לבטל נכון. את מה ששומר עלייך. מה לא, ממש לא. שנשאר בזמן מסוים ומה ששמר עלייך. נכון. ולעשות צעדים שמאפשרים הבשלה, שהחלקים האלה יכולים כמו לנשור מעצמם, כי הם מבינים שיש דרך ששומרת עלייך, שהיא נכון. עם איכות עמוקה יותר עכשיו. אני תמיד אוהבת לקרוא לזה, כאילו, יש פה מנגנון הגנה, ואנחנו מכבדות מנגנוני הגנה. אנחנו לא מנפנפות אותם, ואני אומרת, זה כמו להוציא לפנסיה את השומר הזקן של הסופר, להוציא אותו בכבוד. זה יכול להיות פורמט חדש, מהפכני לגמרי, של שמירה על הגבולות שלי, כי בעצם אני מחפשת פה לזהות איפה, איפה אני עדיין צריכה הגנה. הגנה זה שמירת גבולות מבחינתי, כאילו כן, בגבול את שמה את המגינים. אני יכולה הרבה יותר לסמוך פתאום על האינטואיציה שלי למשל. אני יודעת פתאום שזה לא רק להגיב ברפלקס של תקיפה ואגו, אלא אני יכולה גם שנייה רגע להיות ברגש, ולא יקרה כלום אם אני אהיה ברגש. ולא יקרה כלום אם אני אתן שנייה לפגיעה, לחדור פנימה ולראות מה זה עושה לי. סתם אני נותנת דוגמה לכאילו מתי צריך מתי צריך הגנה. ולעשות עבודה של עיבוד, כי אני יכולה כבר לאבד רגשות. זה כלי עבודה ששומר עליי בצורה אחרת. אני לא אפגע מזה באמת, אני אצמח מזה. אם אני יודעת שאני צומחת מסיטואציות שפעם אני ברחתי מהן, אני יכולה להפסיק לברוח. אני יכולה להתחיל לפגוש את הסיטואציות האלה ולראות, אולי אפילו בסקרנות, לאן אני אצמח הפעם, במקום לברוח, במקום הרפלקס הישן של בריחה, שאט דאון, או תקיפה, נכון. או תקיפה. אני רוצה אה, להוסיף איזשהו דימוי חמוד לדבר הזה. זה קצת מאתגר בתקופה שבה אנחנו נמצאות עכשיו, של מצב של יש משהו מלחמה שהוא לא כזאת. מאתגר עכשיו, אלוהים. הכל כן, מאתגר עכשיו. כן. אבל אני רוצה רגע לשים את זה בצד, כאילו אני מתייחסת לזה כדי לשים את זה רגע בצד ולהתייחס לתהליך הפנימי שלנו ולהגיד שאנחנו על הגדרות
כשאנחנו לא מוחזקים מבפנים, אוקיי? תסבירי, לא הבנתי. כשהסנטר שלנו נוכח וחזק, אנחנו פחות, אל תיגע בי, אל תתקרב אליי, אה, נכון? הבנתי אנחנו אותך. פחות שם. כשיש את המרכז הזה חזק, הוא בעצמו מקרין החוצה, והגבולות שלנו נשמרים, אוקיי? כשאין לנו, כשאנחנו ריקים מבפנים, כשאנחנו מבוהלים מבפנים, אנחנו מאוד נהיה על הגדרות שאף אחד לא יתקרב. אני רוצה להגיד שהוא נושא נורא רבוד, אנחנו נוגעות פה נורא בקצה המזלג, אבל הקצה המזלג הזה הוא חשוב לטובת מי שלא שמעו על זה אף פעם. כמוני, באמת, אני נשבעת לך, אני כל כך הרבה שנים מתעסקת עם בריאות, נשיות, והנושא הזה של הזכרי נקבי לא, לא היה in my face עד, לא יודעת, שנים בודדות אחורה. וואו. אה, כן, האמת, את זוכרת שלפני כמה משפטים שאמרת שרק שהנקבי והזכרי עובדים ביחד מבוסתים, אז אנחנו בעצם, זה חיים. את יודעת מה זה עלה לי? אמרתי, אני אחכה לאחר כך שיהיה לי זה, וכמעט שכחתי. כשאני, נראה לי שסיפרתי על זה בשיחה הראשונה שלנו. כשאני יצאתי למסע הריפוי שלי, אני לא הצלחתי להראות הרי. זה אפרופו, כאילו, נשים שנמצאות בזכרי שלהם, אני מחפשת נשים שמגיעות אליהם בעיות פריון, אני מחפשת לראות אם בטעות הן נמצאות מאוד בזכרי שלהם, אפרופו. אז בסשן המכונן, משנה החיים הזה, שבו בסופו של דבר באותו ערב אני הריתי את בני הבכור, בעצם מה שאני חוויתי אחרי שכאילו פרמתי, התחברתי לרחם, ללידה שלי, לזה, whatever, רגשות יצאו, התחלפו, השתנו, בעצם פתאום בבת אחת באיזשהו שלב נכנסתי למצב רוחני מאוד מאוד עמוק, מצב תודעתי מאוד עמוק, ואני הרגשתי שזכר ונקבה נמצאים בתוכי. אני הרגשתי את כל הבריאה נמצאת בתוכי. ושכאילו יכולתי לראות כאילו את הצד של בעלי, ארז, כאילו הוא ייצג את הזכר, אותי, את הקדוש ברוך הוא, והכל מתנקז לי בסופו של דבר לרחם, נולדה לי ידיעה ברורה שהערב אני נכנסת להיריון, וכך היה. ו... ואז כשהייתי בהיריון, אני חושבת חודש חמישי, והיינו באיזה חתונה, והרב ציטט מבראשית פרק ב', וזכר ונקבה ברא אותם וקרא בשמם אדם, סליחה אם אני לא מצטטת מדויק מילה במילה, זה חשמל אותי, כי זה הזכיר לי שזכר ונקבה ברא אותם וקרא בשמם אדם. זה בגלל זה קוראים לבן שלי אדם. אדם זה בן אנוש, בבן אנוש אחד יש זכר ונקבה. נבראנו זכר ונקבה. אמ, זהו, מה רצית לומר? היה לך משהו שרצית לומר? אה, השם של הפודקאסט שלנו נקרא האישה הלבנה והעדשה. אז קודם כל היי, רציתי להגיד לך שיש בעיה עם השם של הפודקאסט, כי זה נקרא כמו האישה הלבנה. כאילו יש אישה שחורה, יש אישה לבנה. לא, אוי, וואו, נכון, טוב. בסדר, תמונה אבל טובה החלק תצטרך שרציתי לפרש לדבר את זה. עליו כרגע, זה היה כאילו במאמר מוסגר, אבל החלק שרציתי לדבר עליו זה על העדשה. הכוונה שאנחנו מדברות מאוד רוחני, אבל יש לזה חיבור לפיזיולוגיה שלנו, אוקיי? למה כשאנחנו מחוברות לאלמנט הנקבי שלנו, המערכת הנשית עובדת טוב יותר? אני רוצה שנעשה את וואו, הסגירה הזאת, וואו. אוקיי? שזה לא יישמע דיבורים באוויר כאלה. ולכן גם בשם של הפודקאסט שלנו יש את העניין הזה של העדשה, שאנחנו מדברות, אנחנו יכולות לעוף לכל מיני מקומות, אבל אנחנו יודעות את הקשר הזה, ואני רוצה שכל הזמן ניקח את החוט של הבלון ונעגן אותו, נחבר אותו למה שמקורקע. מירבי, אנחנו צריכות פרק על השם שלנו. בסדר, חובה. אבל אנחנו יכולות עכשיו עוד להתייחס לעניין הזה של מדוע להיות מחוברת לאלמנט הנקבי שלך, יעזור לך לאפשר לרחם לעבוד טוב יותר. כן, אז אם אני רוצה להגיד משהו על החיבור לאלמנט הנקבי, לדעתי כבר התייחסנו לזה איכשהו בפרקים הקודמים, אבל זה כאילו מעגלים שנסגרים כל פעם מחדש בעניין הזה. אז העניין הוא ככה. מה זה להיות באלמנט נשי? זה להיות במצב שהוא יותר של הוויה ושל רגיעה. כשאנחנו נמצאות במצב הזה, המערכת שפעילה יותר היא המערכת הפרסימפטית. פרסימפטית. המערכת הפרסימפטית
מעלה לנו רמות של אוקסיטוצין, מעודדת תנועה פריסטלטית. שני הדברים האלה מאוד משמעותיים לפעילות רחמית תקינה, אוקיי? כן. כשהרחם רוצה להיכנס להיריון, היא זקוקה לדברים האלה, היא זקוקה לפעילות של מערכת פרסימפטית, היא זקוקה לאוקסיטוצין. כשאנחנו רוצות לשחרר את הווסת שלנו, אנחנו זקוקות לשני האלמנטים האלה. כשאנחנו נראה אשת קריירה, כן? מה שקראנו לזה מקודם, אישה שמחוברת לאלמנט הזכרי שלה, מה שיקרה ברחם יהיה פחות זרימה של דם לרחם ופחות תנועה טובה ברחם. במצב הזה מאוד קשה לנתק את רירית הרחם, ואישה תחווה רמות גבוהות יותר של כאב, אוקיי? תקשיבי, זה לכן, mind blowing מה שאמרת עכשיו בשבילי, את יודעת? כי כאילו אני יודעת את כל זה, אבל פתאום החיבור בין ההפעלה הסימפתטית להפעלה הפרסימפטטית ולזרימה של דם לאגן, אני אומרת, איזה מפגרת, 12 שנה את מתעסקת בזה, והנה מירב באה ושמה את זה על השולחן בצורה כל כך פשוטה. כי מה קורה, בואי נגיד רגע מה קורה בהפעלה סימפתטית. בהפעלה סימפתטית, שזה לכאורה להיות אחוזה באיכויות האזרחיות, זוכרת, אמרנו הישרדות, תגובתיות, שיגור או התקף או ברח וזה, אז דם עובר, יש הקצאת דם מסיבית לשרירים. וכל שאר הרקמות כרגע מחכות יפה בסבלנות שיגמר מצב החירום. אממה, אישה שמתנהלת ככה, בין אם היא בגלל שהיא חיה בסטרס מאוד גדול, והיא כל הזמן במצב של fight or flight, או לא יודעת מה הסיבות אחרות, אשת צבא, או קרייריסטית, או לא משנה מה. אדם אף פעם לא מגיע לשלב אף פעם שמערכות האחרות נמצאות ברווחה, זה תמיד השרירים. וזה לא נכון, רק דם לרחם, זה גם הקצאת משאבים לכל שאר המערכות. זה למערכת החיסון, זה שיקום נזקים, זה רגנרציה של רקמות, זה סילוק רעלים, זה כל הדברים שקשורים ל-well-being ולרווחה קיומית, בסיסית, יומיומית. וזה, אני מתה על זה, על איך שעכשיו פישטת את זה, זה כל כך הגיוני. ברור שדם לא יגיע לרחם, הרחם צריכה כל כך הרבה דם, אבל ברור שהוא לא יגיע, כי זה לא הישרדותי עכשיו שנתעסק עם הרחם, זה הישרדותי עכשיו לתת דם לשרירים, כי יש נמר. נכון. יש פרויקט, האם דדליין. ידעת שכשמשתילים איבר בגוף של בן אדם, אז נותנים לו בזמן הניתוח הורמוני דחק, כדי שהגוף יחשוב שיש מצב סימפתטי, לא, ויעביר את הדם לא לשרירים. ידעתי את זה. לא כן, ידעתי את זה. טוב, כדי זה גאוני, שהאיבר יוכל מניפולציה גאונית. להיקלט בלי מלחמה, לא ידעתי את זה. כדי שלא ידחו אותו, כן? אז ואפרופו יש הורמוני משהו דחק. שצריך, אפרופו משהו שצריך להיקלט בלי מלחמה, אישה שמנסה להרות בטיפולי פריון, כמה מהן עושות את זה בהתאהבות, עם מלא אוקסיטוצין, וברוגע ובהרפייה? לא, זה פרויקט צבאי. נכון, טיפולי נכון. פריון זה חתיכת סיוט זכרי על כל המשתמע מכך. כשאני מלווה אנשים בתהליך הזה, אצלי הם בדרך כלל בקצוות, זאת אומרת, אני לא מאפשרת טיפולי פריון תוך כדי שעובדות איתי, כי זה מחרב הכל. אבל זה לפעמים, זה לא חייב להיות עם הורמונים, אם זה נגיד רק החזרה או כזה, אז לפעמים זה קורה. ואז אני אומרת להם, רגע, רגע, מה זה החזרה? מה זה המכניות הזאת, הטכניות הזאת? יש פה ביצית שנפגשת, או עובר שנפגש עם הרחם שלו, רחם שנפגשת עם העובר שלה, בואי תקראי לזה מפגש. בואי תתרגשי לקראת זה, בואי זה, או אם זה זוג, אז חשבתי רגע כאילו נגיד על נשים שעושות את זה לבד, אם זה זוג, תעשו אהבה לפני כן, תהיו בהתאהבות, או תשבו באיזה סעודה רומנטית, זה שלכם, זה התינוק שלכם, זה פרי האהבה שלכם, תחרושו אהבה. אהבה, מדהים, מדהים. בדיוק זה, זה בדיוק זה, זה כן. כאילו כזה קאונטר פרודקטיב, זה קאונטר ריפרודקטיב. אה, טיפולי פריון בהקשר הזה. בואי נראה את מחלקת פריון שמתחילה בלתת לאישה עיסוי פול בדי מסאז' ושנייה סשן נשימות לפני שעושים לה איזושהי מדהים. מניפולציה בעניינים הכי פרטיים שלה. בואי נראה את שיעורי ההצלחה בפריון אז. הלוואי שמישהו ישמע את זה ויעשה מזה ניסוי. חלום הלוואי. שלי. אישה שמגיעה מפוצצת אוקסיטוצין להחזרת עוברים. מפוצצת. כולה כאילו ספה, הרגע זה יצא מספה, ואז אהבה עם הבן זוג שלה בספה, בג'קוזי, סתם. ו, ומקבלת את העובר. אין, מדהים. זה ישנה, אני סקרנית לראות איך זה ישפיע. אני חושבת שמהניסיון שלי ושלך אנחנו יודעות איך זה ישפיע. אין בסדר, לנו אבל ספק בכלל, זה גם מדעי, זה לא איזה כן, אבל אף אחד לא מחשבה, עשה זה מזה מדעי. מדע. זה מדע כן, שעשה את זה, ומדע את זה, אף אחד לא מחבר את זה נכון.
ביחד לכדי מדע טוב שמועיל לאנושות. נכון, מדע נכון. פרקטי, מדע יישומי. זה שבתיאוריה אנחנו יודעות את זה יופי, זה שנגיד סיפרת עכשיו על הורמוני דחק, לא ידעתי את זה. אמא שלי כל כך הרבה ניתוחים עברה, אני לא חושבת שזכתה לפריבילגיה שהדם שלה לא יברח לה מכל החורים. זה מאוד, זאת מניפולציה, זה מדע מעשי שימושי, כן, גאונות אפילו אפשר להגיד. כן. אה, אז אני רוצה להקריא קטע שכתבתי פעם מזמן. כתבתי את זה בערוץ שלי, ערוץ הטלגרם שלי. אה, אזור הנוחות מול אזור הנוכחות. רגע, יודעת מה שנייה, אני אביא את זה לפה, שאני לא אסתכל הצידה. אז אזור אני הנוחות, אגיד רגע בינתיים משהו שהבטחתי מקודם. כן. אמרתי שאני אזכיר עוד אישה אחת שעשתה שינוי מתפיסה גברית זכרית לנקבית, זאת דוקטור קריסטיאן נורת'רופ. הספר שלה, באמת? גופה של אישה, תבונתה של אישה, היא מהמם. רופאה, והיא תקתקה עבודה וכזה, עד שהיה לה איזושהי דלקת בשד, ואז היא נפל מה לה את האסימון שהיא אומרת? אישה בעולם הזה, מה את כן, אומרת? אני לא מכירה את ידעתי הספר, לא? בטח, אני גם מכירה אותה, לא אישית, אבל כן, כאילו, עקבתי אחריה כן, הרבה שנים, במיוחד עכשיו כן, בקורונה. ענקית, ענקית, אישה מהפכנית. נכון. אה, למרות שלא אהבתי את מה שהיא כתבה על אנדומטריוזיס בגופה של אישה זה, הופה, אבל בסדר, בסדר, יש לה, מעניין אותי. כתבה את זה מזמן, אולי מאז היא כבר התרחבה. טוב, אזור הנוחות מול אזור הנוכחות. המונחים זכרי ונקבי נכנסו לי לאחרונה לתודעה. אני פתאום מבינה כמה נוח לי בתנועות הזכריות וכמה לא דיפולטי לי להיות בנקבי. זה משתנה עם השנים ודי דיפוזי, אבל עדיין המגמה ברורה. נוח לי להיות הקטקנית מוכוונת מטרה. נוח לי להתפרץ, להתווכח פתיל קצר. כמעט כיף לי להתעצבן ולבעור. נוח לי מדעי, נוח לי בג'ינס. נוח לי בטירוף להיות סופר טכנית. נוח לי עם מקדחה ביד או מברגה. נוח לי להחזיר כשתוקפים אותי. נוח לי להילחם. נוח לי בטבלאות, בגבולות ברורים, נוח לי להגיב מהר, נוח לי אנליטי, נוח לי לתת. נוח לי עם בנים, נוח לי לא מטופחת. נוח לי מאחורי ההגה. דיפולטי לי אגו מתפרץ. לא נוח לי להתעגל. לעצור, לשהות, להתבשל, לספוג, לשקול מילים. כשמכילה, מכילה מדי. לא נוח לי לקבל, אבל ממש. לא נוח לי להיות בווסת, או בשמלה. לא נוח לי להיות יפה או נראית. לא נוח לי עם נשים, לא נוח לי פטפוטי סרק, לא נוח לי קניות, איפור או עקבים, לא נוח לי ציפורניים, לא נוח לי סריגה, רקמה, אם כבר תפירה אז במכונה, לא נוח לי לחכות, לא נוח לי באי ודאות, לא נוח לי לעצור לנשום. מאז ומתמיד הצטרכתי להתאמץ, להתעלות על עצמי עם התנועות הנשיות העגולות, המבשילות לאיתן, הרבה יותר מסוכן שם בשבילי. שם אני פגיעה, שם אני הפגומה. הרבה יותר קל לי להיות בזכרי. אבל, כשאני מחוברת באמת לעצמי, אני בעצם קולטת שאני מתרגלת את הנקבי. ואז אני צומחת, ומתוגמלת, ומתוקנת, ומתאזנת, ומתדייקת עד מאוד, ופוגשת את אלוהים. כשפוגשת את מהותי העמוקה, היא בעיקר עגולה. מקבלת על מנת להשפיע, מהדהד הרבה יותר מנותנת על מנת להשפיע. יש שרירים שצריך לחזק ויש כאלה שצריך להחליש, עוד עובדת על להבחין ביניהם. זהו. מהמם, איזה יופי. כן, זהו, טוב, מהמם. אחלה. מירבי, תודה רבה. תודה רבה.